שלום לכם, צופים יקרים, אנחנו אחרי חג הפסח ולפני פרשת שמיני, שבת פרשת שמיני, והייתי רוצה לפתוח במדרש חכמים שנזכר בסוף מסכת פסחים בדף קי"ט עמוד א'. בהקשר לפסוק, ובהמשך תראו את הקשר לפרשה שלנו, פסוק מפרק א' ביחזקאל, שבו הוא עוסק במעשה מרכבה, ושם מתאר יחזקאל את ארבעת החיות הנושאות את המרכבה, וכתוב שם פסוק, וידי אדם מתחת לכנפיהם. מה זה וידי אדם מתחת כנפיהם? אומרת הגמרא, שימו לב, כתוב כאן ידי, זאת אומרת, אנחנו אומרים ידי, אבל כתוב ידו וידו. זה קרי וכתיב. הרבה פעמים אנחנו מוצאים בתורה ובנביא הפרשים בין הקרי, איך שקוראים, זה נקרא יש אם למסורת, לבין הכתיב, כיצד זה כתוב. אז מדוע יש הבדל כזה? אז באו חז"ל ואמרו, יש פה יד נסתרת. אומנם ידי אדם זה שתי ידיים, אבל יש ידו, כאילו יד שלישית. והיד השלישית הזאת היא ידו של הקדוש ברוך הוא, הפרוסה מתחת כנפי החיות, כדי לקבל את תשובתן של בעלי תשובה. מה פירוש תחת כנפי החיות? כאילו לא בדרך מקובלת, אלא משהו שעוקף את הצדק והמשפט. כי באמת, כיצד אפשר לקבל את מושגי התשובה? הרי החטא כבר נעשה, העוון כבר התבצע, הזמן לא חוזר אחורנית. אז איך אפשר לתקן את מה שכבר נעשה? זאת אומרת, בדרך ההיגיון, אי אפשר להסביר את קבלת התשובה מבעלי תשובה, כאילו החטא לא נעשה. מה שהגמרא רוצה לומר לנו כאן, שיש כאן התערבות אלוקית על טבעית כדי לאפשר את התשובה. איך מתבצעת התשובה? הרי אי אפשר להחזיר את הזמן אחורנית. התשובה היא, את הזמן אי אפשר להחזיר אחורנית, אבל את ההסתכלות של האדם, את היחס של האדם אל הזמן, אל המציאות אפשר לשנות וגם להחזיר אחורנית. כיצד? כשאדם חוטא, כשאדם נופל, אז זה רצון חיצוני שלו. והרצון החיצוני שלו הוא התאוות, הוא מכניע אותו. כעבור זמן, לפתע פתאום מבצבץ הרצון הפנימי האמיתי, השקוע העמוק, שהוא ניצוץ אלוקי בנשמת האדם. זה בעצם הרצון האלוקי שנטוע באדם. ואז מתעורר הרצון הזה, וכל המערכת שהייתה קודם היא פשוט נופלת ואיננה. אז כל מה שעשה האדם בגלל הרצון החיצוני פשוט פוקע, כי יש רצון פנימי אמיתי. זה בעצם ההסבר למושג שנקרא תשובה. אבל ההסבר הזה הוא מעל להיגיון הרגיל של בני אדם. לכן זה נרמז כאילו ידו של הקדוש ברוך הוא פרוסה מתחת כנפי החיות, כלומר מתחת לטבע, מתחת לדין, מתחת לצדק הנורמטיבי. אבל הגמרא לימדה אותנו כאן משהו מעניין מאוד, שכשכתוב ידי, זאת אומרת אומרים ידי, אבל הכתיב הוא ידו, יש פה יד נסתרת. בואו נחפש פסוק אחר שבו זה מופיע אותו דבר. כשאהרון הכהן היה סומך את שתי ידיו, נאמר, ושמח אהרון את שתי ידיו על ראש השעיר החי, והתבדה עליו את עוונות בני ישראל ואת פשעיהם לכל חטאותיו. נכון, שמדובר כאן בשתי ידיים, ושמח אהרון את שתי ידיו. אבל הכתיב הוא ידו, לא ידיו. גם כאן נפעיל את אותו רעיון. שיש פה יד של הקדוש ברוך הוא מתחת לידיים של הכהן או בתוך הידיים של הכהן. מדוע? ושמח אהרון את שתי ידיו על ראש השעיר החי. שעיר מסכן אחד נושא את כל עוונות בני ישראל. אפשר בכלל לחשוב על דבר כזה? אפשר להבין דבר כזה? מה זה מנסה השעיר עליו את כל עוונותיו אל ארץ זרה?
אלא הכוונה כאן כאילו ידו של הקדוש ברוך הוא נמצאת מתחת ידי הכהן, דהיינו הקדוש ברוך הוא נושא, הוא בעצמו נושא את עוונות בני ישראל. מה זה נושא את עוונות? אפשר לשאת את עוון? אלא הכוונה נושא באחריות לעוון. כאילו הקדוש ברוך הוא אומר, גם אני קצת אחראי שבראתי יצר רע בעולם, ואני נושא עליי חלק ממה שהאדם חטא ועבר. וזה נקרא ושמח אהרון את שתי ידיו, אבל יש ידו, ידו של הקדוש ברוך הוא, שזה מסביר את כל המושג הזה של העברת העוונות לשעיר. ויש עוד פסוק שלישי, הוא בעצם מה שנזכר בפרשת השבוע שלנו, פרשת שמיני. וישא אהרון את ידיו אל העם ויברכם, וירד מעשות החטאת בעולה והשלמים. אהרון הכהן נושא את שתי ידיו, הוא מברך את עם ישראל ברכת כהנים, לפני שירדה אש מן השמיים, והיה גילוי אלוקי מדהים, והעם נפל על פניו. אז גם שם כתוב, וישא אהרון את שתי ידיו, אומרים ידיו, אבל הכתוב, הכתיב, ידו. פה גם יש יד של הקדוש ברוך הוא? כן. ידו של הקדוש ברוך הוא פורסה יחד עם ידי הכהנים. ועל זה נאמר, ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם. נכון, הכהן הגדול מברך את העם, אבל איך הוא יכול להוריד שפע גדול כזה משמי מרומים? אלא שהקדוש ברוך הוא זה שמבצע את הברכה באמצעות ידי הכהנים. וזה נרמז באמצעות היד השלישית שמופיעה כאן תוך כדי ברכת הכהן. ולכן אסור להסתכל בידי הכהנים בשעה שהם מברכים, כי השכינה שורה בין אצבעותיהם. ועל כך אומר המדרש, מדרש רבה בספרי, בפרשת נשא, נאמר כך, משגיח מן החלונות, הנה זה עומד אחר כותלנו, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים, פסוק בשיר השירים, שהקדוש ברוך הוא משגיח מבין כתפיהם של הכהנים, מציץ מן החרקים, מבין אצבעות ידי הכהנים. כעת תראו דבר מדהים, אני לא יודע אם הצצתם פעם לראות איך הכהנים מברכים, אבל לא צריך להציץ, כתוב בשולחן ערוך, בסימן קכ"ח, הכהנים פושטים ידיהם וחולקים אצבעותיהם ועושים כמין חמישה אווירים. עכשיו תראו פה חמישה אווירים. יש פה אוויר ראשון, יש פה אוויר שני, יש פה אוויר שלישי, יש פה אוויר רביעי ויש פה אוויר חמישי. אתם רואים? אז אלו הם חמישה אווירים. מה הרמז? מאיפה יודעים שחמישה אווירים? אז המפרשים אומרים שנאמר מציץ מן החרקים, החרקים. המילה החרקים היא חמש חרקים. כלומר, חמישה אווירים. חרקים פירושו סדק צר שבו האור עובר. אבל עכשיו בואו תראו לפי מה שאני פירשתי. שימו לב, החמישה אווירים הללו הם חמשת אצבעותיו של הקדוש ברוך הוא שמתלווים עם ידי הכהנים. אז ידי הכהנים זה החומר היש, ויד הקדוש ברוך הוא היא במה שאין, היא באוויר. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא בלתי נראה, ואנחנו יוצרים את הבלתי נראה בתוך הנראה. וזה ידו של הקדוש ברוך הוא שהיא פורסה יחד עם ידי הכהנים. רואים דבר מדהים. על ידי רמז קל, ידי ידו, אנחנו מגלים שיש שתי ידיים, אבל יש יד שלישית של הקדוש ברוך הוא, שהיא בעצם מחוללת את הכל, באמצעות הידיים של הכהנים. אז וידי האדם מתחת כנפיהם של החיות, במעשה המרכבה, שנושאים את המרכבה העליונה, אז אנחנו אומרים, ידי האדם מתחת כנפיהם, הקדוש ברוך הוא, הוא נמצא בתוך הטבע ומעל הטבע והוא משפיע. משפיע ומקבל את תשובתן של בעלי תשובה.
בניגון למידת הדין והצדק. כך גם כן הקדוש, גם הכהן הגדול, הוא סומך את שתי ידיו על ראש השעיר החיים, התבדה עליו את כל ארונות בני ישראל, ונשא השעיר עליו את כל ארונותם אל ארץ זרה. כלומר, כל המערכת הזאת היא בעצם מערכת שאומרת לנו שהקדוש ברוך הוא נושא ארון. וזה רמוז, ומשמח ארון את שתי ידיו, אומנם אנחנו רואים שתי ידיו, אבל כתוב ידו, וזה היד השלישית. המקום השלישי זה ברכת כהנים בפרשת השבוע, פרשת שמיני, כפי שהסברנו לאל. וישא אהרון את ידיו אל העם ויברכם. ואמרנו, ידיו אנחנו אומרים, אבל כתוב ידו. וזו היד השלישית של הקדוש ברוך הוא. ואני חיברתי את זה עם חמשת האבירין שאנחנו עושים בשעת ברכת כהנים. וזהו מציץ מן החרקים, משגיח מן החלונות. אז ידו של הקדוש ברוך הוא היא בעין, לא ביש, כי הוא מופשט מחומר, ואנחנו רואים את זה כאן. ולכן אסור להסתכל בידיים של הכהנים בשעה שמברכים את העם, ואנחנו מכסים את ראשנו בתנית. אברככם השם וישמרכם. שבת שלום וברכה.